בואו נדבר על פחת באתרי בנייה. כמה פחת יש לכם באתרי בנייה? 5%? 7%? אולי יותר? הפחת הזה שווה מיליונים. מאיפה הוא מגיע? שלום, אני צח אורני מחברת צח אורני בע"מ. הפחת הזה שעולה לכם מיליונים, אפשר למנוע אותו בפרומילים. אנו מספקים פתרונות שקילה, מהירים, ניתנים לניוד, בהשכרה, מחוץ לאתר, בתוך האתר. הפחת הזה ניתן למנוע אותו. זכרו, מה שלא נשקל, לא מנוהל.